הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, הפאנל של רדיו חיפה, 12 ו-3 דקות. שבת שלום דרום מושקוביץ. שבת שלום. שבת שלום איציק אהרונוביץ'. מה נשמע? שבת שלום לכולם. שלום שלום, עוד מעט גם נהיה עם תום בנאדו, תום איתנו? עוד מעט גם... או, איתנו, שלום בנאדו. שבת שלום. מה שלומך? שבת שלום חברים. נהדר. תום בנאדו איתנו מאולפן בתל אביב, לכן שאלתי אם הוא איתנו, כי אני לא רואה, אני רק שומע, וטוב לשמוע... חבל שאי אפשר לראות, אבל... רצית להגיד טוב לשמוע אותו מאשר לראות אותו עדיף. לא, את טוב, תמיד כן טוב לראות. ובדי, מחכים לו שיבוא פעם אחד, אורח, מה קרה? זה חיפה. הוא מגיע לסמי יפו ביום ראשון, מה אתה דואג? אה, גם טוב. טוב, אז אנחנו, לא אנחנו, אני חוזר אחרי שבועיים של היעדרות, ותמיד כיף לחזור לאולפן. יום ראשון גם נחזור לסמי עופר, מכבי חיפה נגד מכבי תל אביב, מחר בסמי עופר, הפועל חיפה נגד בני יהודה. היום בתוכנית אנחנו נדבר על הרבה עניינים. לך הכי בוער דרור זה... והיום, אמרת ביום ראשון בסמי עופר, ביום שבת בסמי עופר, והיום משחק העונה בעכו בשעה 3, הפועל חיפה נגד הפועל בית שאן. הפועל חיפה? הפועל, סליחה, הפועל רובי שפירא. זה היה טוב. הפועל רובי שפירא נגד הפועל בית שאן. אנחנו רואים את זה כהפועל חיפה, אבל זה לא משנה. נגד בתחילת משחקי המבחן, לעלייה לליגה הלאומית. שיהיה בהצלחה. שיש עוד הרבה שלבים עד ש... כן, כן, זה סיפור ארוך, אם יש זמן אחר כך בדולב יאפשר. אז זה משחקי מבחן. יש ארבע קבוצות מהמחוז הצפוני שמתמודדות עם עוד ארבע קבוצות מהמחוז הדרומי. כרגע אנחנו סיימנו במקום השני, משחקים נגד מקום חמישי. המנצחת משחקת נגד המנצחת בין מקומות 3-4. מדובר כל פעם במשחק אחד. המנצחת בפלייאוף הזה משחקת נגד המנצחת בפלייאוף הדרומי. גם יהיה משחק אחד במגרש ניטרלי, בהחלט. ומי שתנצח בכל הפלייאוף של ליגה א' צפון פלוס דרום, תשחק במפגש כפול נגד המקום... כפול. כן, טוב, אני באתי אותך. מה, זה ליגה שלמה? שלוש, נגד זאתי שמתמודדת על הירידה מהליגה הלאומית. זה בהחלט לא קל הרבה, אבל אי אפשר לדעת, הכל פתוח. שיהיה בהצלחה. נקווה. אוקיי, אנחנו כמובן... תודה רבה. אנחנו כמובן נעסוק בשתיים הקרובות במשחק המרכזי שביום ראשון. הוא לא מרכזי של הליגה, הוא מרכזי שלנו. מכבי חיפה נגד מכבי תל אביב. יום שני זה המשחק המרכזי באמת של הפועל באר שבע נגד מכבי פתח תקווה עם טקס הנקת הצלחת והריגות בטרנר. האמת יצא כל העוקץ כמעט מהמשחק של מכבי חיפה, כי גם מכבי חיפה כבר אין לה כמעט סיכוי להגיע לאירופה. למה? אבל יש מחר משחק מרכזי. אני לא מבין על מה אתם מדברים בכלל. הפועל תל אביב הפועל באר שבע. זה בהחלט. זה המשחק. זה המשחק. אנחנו פאנל של רדיו חיפה, לא של הפועל תל אביב. נחפש את הנציגים החיפאים והצפוניים בקבוצות האלה. אז מחר תום בנאדו במסגרת שבת של כדורגל, הוא הפרשן שלנו במגרש במושבה, והוא שדר את המשחק של הפועל תל אביב נגד אשקלון. אין כבר כרטיסים להשיג למשחק הזה. אוי, יש קשר לפאנל. בנאדו, משחק מטורף מחר. אתה בעצמך מתרגש ממנו. אני מאוד מתרגש ממנו. אני תמיד חושב שלפעמים מלחמות על הישארות הן לא פחות מרגשות. הרבה יותר מעניינות, כן. בעיקר שקבוצה כל כך גדולה כמו הפועל תל אביב תשחק בהתמודדות הזאת. ויהיה משחק קשוח, אני לא חושב שנראה הרבה כדורגל, אבל אין לי ספק שהפועל תל אביב פייבוריטית בגלל הקהל המדהים שהולך ללוות אותה מחר. זה משחק בית שלה. אשקלון מגיעה בלי החלוץ של איוונצ'יץ', שזה מכה מאוד מאוד קשה לקבוצה הזאת, אין לה תחליף לשחקן הזה. ואני חושב שלא נראה הרבה כדורגל, אבל לא ספק יהיה מותח ולא את... ומי שחייבת ניצחון במשחק מחר זה הפועל תל אביב, ככל הנראה, כי בפיגור אחרי אשקלון. ומה שאני חושב, אתה יודע, אני פוגש תום דולב איציק, אני פוגש הרבה אנשים בזמן האחרון מאוהדי כדורגל, אומרים, הלוואי, אנחנו רוצים שהפועל תל אביב תרד, שהפועל תל אביב תרד. לא, אני שומע בדיוק הפוך. אני שומע הרבה כאלה שאומרים, נמאס להם הפועל. אני אומר שאני לא רוצה שהפועל תל אביב תרד, כי חשוב מאוד לליגה שלנו שיהיו קבוצות שיש להם הרבה קהל, כמו הפועל תל אביב, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, באר שבע, גם נתניה שעלתה. חשוב מאוד, קבוצות עם הרבה קהל בליגת העל. אם היו לנו עוד כמה קבוצות כמו רעננה, כמו רמת השרון, הפועל חיפה עוד יחסית יש, אבל יש קבוצות שבכלל אין להם קהל. אני רוצה להגיד עוד מילה למשחק מחר. אני לא יודע איזה הרכב מתכונן באמת לעלות מנחם קורצקי במשחק הזה,
אבל הייתה מלחמה שבוע, האם רייכרד יעמוד לבד הפשמעת ויוחד? שעוריה מה שקרה עם רייכרד לא. לדעתי. אז אני אם קורצקי שומע אותי, אני מאוד מקווה שהוא לא ייתן לו לצחק בהרכב, כי זה שחקן בלתי צפוי, שלא ייתן לו לצחק. לא, בגלל שהוא מסוגל להשאיר אותם בסך השחקנים. אשקלון יסמנו אותו, אם אני מאמן של אשקלון, אני אומר להוציא אותו מהכלים. הוא לא שולט בעצמו, הוא עושה להם נזקים, הוא לא טוב מקצועית, הוא ממש מחבל להם במשחק, והוא מסוגל לעשות גליץ' רע. יכולים להוציא אותו החוצה. ברור. ואז אני לא מבין איך הוא משחק במשחק הזה. איך לא הרחיקו אותו, דחו את ההחלטה, זה משהו... אני מתחיל עם זה שאני לא מבין, וכולכם אני מניח ראיתם את המשחק ואת המכה שהוא נתן במשחק הזה, איך השופט אלון יפת לא ראה, בכיר שופטנו היה 5-6 מטר מהאירוע, והוא לא ראה את את האירוע הזה, זה דבר מאוד מאוד מוזר. תעביר תום את ה... את המסר למי שצריך להעביר. טוב, בסדר. אני גם... כן, טוב, תשלים. אני גם חושב שההחלטה הייתה לא טובה, והוא היה צריך לעמוד לדין, אבל לדעתי, איציק, בלי קשר מקצועית, הוא לא יפתח מחר. אוקיי. יעדיף את אבוזה, את קורצקי, על רייכרד. זה כנראה גם מה שמסתמן. טוב, אנחנו בהמשך השעה נעסוק בכל הנושאים הללו, גם כדורסל, מכבי חיפה, גם כדורגל הפועל חיפה, מכבי חיפה. אנחנו רוצים עכשיו לפתוח קווים לאוהדים שרוצים כבר לתפוס מקום בתור. אנחנו היום נהיה עם הרבה אוהדים, כי תראו, קודם כל נגיד, רק נגיד את המספר 0526-250-250, הוואטסאפ לדעות שלכם. בדרך כלל אמרתי, על מה נדבר היום? אני חוזר אחרי שבועיים, יום ראשון מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל חיפה עם בני יהודה בסמי עופר. אמרתי, טוב, הפועל חיפה כבר סיימה את העונה, השחקנים כבר בים, אין להם מה להילחם. בני יהודה לא, אבל הם עם הראש בגביע. והבלגן שם חוגג, והם לא כל כך מעניינים אותנו בני יהודה. ומכבי חיפה, מכבי תל אביב, נכון, זה מכבי תל אביב, אבל אתם יודעים ששאלתי את בנאדו, וזה בנאדו, אני מספר שיחה אישית שלנו בינינו, כדי שתבינו עוד כמה המצב בעייתי. אמרתי לו, בנאדו, אתה זוכר יום ראשון, פאנל, 6 בערב מתחילים, פרי-גיים. אומר לי, נגד מי המשחק ביום ראשון? גם אני לא ידעתי. אז זה אומר הכל. משחק נגד מכבי תל אביב, שבנאדו לא ידע... לא זכר שזה נגד מכבי תל אביב, זה כבר מוציא את כל העניין. ולדעתי, לא יאמינו במכבי חיפה, כמה מעט קהל יגיע למשחק הזה. אז אני, אז, לדעתי גם, אז תראו, שלילי של המפגש הזה. אז אני מקווה, ובשביל זה אנחנו נמצאים פה, שלא. כי למרות שאין עניין כבר, ולמרות שכבר כל האוהדים מתעסקים... זה לא רק שאין עניין, יכול להיות שאין עניין והיה, אבל יש כל כך הרבה אכזבה שמסברת, יכול להיות תבוא לידי ביטוי לדעתי. אבל מה אני אומר, משחק נגד מכבי תל אביב, בסופו של דבר, הוא תמיד מעניין. הוא תמיד מעניין בסופו של דבר. וזה משחק שאם אתה תפסיד בו חס וחלילה, אתה לא רוצה עוד קטם לספר, לספר הכתמים, אתה לא רוצה עוד 3-4-0. אני לא רואה את זה בחס וחלילה, דולב, אני ראיתי חס וחלילה לפני איזה משחקים, הרבה משחקים אחרים שהפסידו היה חס וחלילה. המשחק הזה זה לא כזה קריטי למכבי חיפה. כן, גם זה לא קריטי למכבי תל אביב. נכון. אני אגיד יותר מזה. אז לכן אני צופה משחק טוב וקצבי ופתוח. טוב הלוואי, הלוואי, זה יכול להיות. משחק פתוח, משחק פתוח יהיה ל... דולב, אני אגיד הפוך ממך בדיוק. הפוך ממני? כן, הפוך ממך. אני חושב שהמשחק הזה לא מעניין בכלל. אותך הוא לא מעניין? הוא לא מעניין בכלל, בכלל, בכלל. וזו הזדמנות בלתי חוזרת לקהל. אותו קהל שסגד לקבוצה, הכלום ושום דבר של העונה הזו, שבא וקרא להם, בואו אליי, בואו, בואו, ומחא להם כפיים ועשה הכל בשבילהם. מחר, תאמין לי, הם לא צריכים להגיע למשחק הזה. אני לא מוכן. אז לא, זה אני אומר, זה דעתי אישית. אתה לא, אתה פה לא תקרא לאנשים לא להגיע למשחק. לא, אני לא אומר, אני אומר, זו הזדמנות בשבילהם. אני לא אומר להם לא להגיע, אני לא קובע להם, אני לא אבא שלהם, אני לא קופה עליהם לא להגיע. אני אומר, זו הזדמנות. אתה אומר, זה משחק שלא... להעניש, שיענישו את מכבי חיפה ולא יגיעו. הרי 20,000 מילואים קנו. מה יש פה עונש? זה בשביל הקהל. לא, זה עונש גדול לתת לאותם שחקנים שהיו. אני לא חושב שזה יעשה. אני לא רוצה למכור להם. אבל מיש, אז השחקנים התעוררו, לא יודע אם יהיו 10,000, לא יודע, לא, הם מעל 10,000, כי אנשים קנו מנועים ואנשים אוהבים כדורגל ביניהם, הם יבואו, זה יבוא, זאת תהיה אכזבת ענק אם יהיה 10,000 אפילו 12,000. אני מקווה, הדבר הכי חשוב מכל הפלייאוף הזה, שגיא לוזון, ואני לא בטוח שהוא יצא לו מזה משהו, שהוא ידע להפיק משהו מהמשחקים האלה לעונה הבאה, מה שאני מקווה מאוד שקרה, אני לא בטוח, אבל זה בטוח שלא. בטוח שלא, הוא ידע. אני חושב שדולב, שאלת על מה שווה לדבר. אני חושב שהדבר הכי מעניין בנקודת זמן הזאת של השבוע האחרון, מה ששמענו, זה באמת נושא המנהל המקצועי מול גיא לוזון. אני כבר שומע יותר מדי קולות שהמנהל המקצועי הבא של מכבי חיפה, לא רק שהוא יקבל את הסמכויות, שיש סיכוי
שגם גיא לוזון הוא לא יהיה בתוכניות שלו, ויכול להיות שהוא ירצה לבנות את הקבוצה בלעדיו. אני בעד זה. זה משהו שלא... בעד מה? אני קודם כל... בעד שגיא לוזון לא יהיה? אני בעד... אני שומע על זה כן כבר יותר מדי. לא, אני אחזור, אני אחזור... שיתנו לו סמכויות, וגיא לוזון לא התיישר דרור. בגלל שלא היית כאן בשבועות קודמים, או שאני הייתי, אז אני... אתה לא היית, אמרת... לא, לפני זה עוד. כן, בוא נחזור. כבר אמרתי דעתי לפני שבועיים, שלושה וארבעה. אני טוען דבר כזה. אני טוען שגיא לוזון זה בן אדם מאוד מאוד... ריכוזי. שתלטני קצת, עצמאי, גם במסיבות עיתונאים, שכולם ראו, הוא אומר, שבוע, בא מנהל מקצועי, מה, שאני לא יודע מי זה, לא מעניין. מאוד שידר שלא... מאוד שידר וזלזל בעניין המנהל המקצועי, וחוזר ואומר על כמה שהוא מכין את הקבוצה ועובד עליה ופה ושם ופה ושם. אוקיי. אז אני אומר דבר כזה, אם אתם במכבי חיפה מאמינים בגיא לוזון, והוא האיש שלכם, תנו לו לרוץ קדימה. אל תביאו מנהל מקצועי. אל תביאו מנהל מקצועי. אם הוא האיש, שיהיה איש כמו שהוא יודע, כמו שהוא רגיל, כמו שהוא יודע. ואם בעצם אתם מביאים מנהל מקצועי, אתם משדרים ללוזון שלא רוצים אותו? אבל אם כישלון חרוץ ידוע מראש, כמו שהיה עם תור ורוני לוי. שהביאו לרוני לוי לראש את תור, זה לא הסתדר, רוני הלך, תור נשאר. אבל אני שמעתי דווקא מגיא לוזון דברים אחרים, אולי אני טועה, שהוא אמר בזמנו, שאלו אותו על מנהל מקצועי, אין לי בעיה, אני רגיל, עבדתי גם בבלגיה וגם באנגליה. אבל אמר את זה בהמון, אבל אם תעקוב אחרי המסיבות עיתונאים ואיך שהוא דיבר את זה, הוא אמר את זה מאוד במין זלזול כזה, שחצנות. שהביאו גם ארבעה מנהלים מקצועיים, לא אכפת לי, כן יהיה, לא יהיה. אתה מבין? דרור, הנקודה היא שאני גם אמרתי את זה בחודש האחרון הרבה. מכבי חיפה כמועדון לפני גיא לוזון, אני שם אותו שנייה בצד, אסטרטגית לא יכול לזגזג. אם החליטו בתחילת השנה שמשנים ועובדים בשיטת המנהל מקצועי, וכל הנושא של המקצועי במכבי חיפה הולך לעבוד ככה, אז גם אם נכשלת עם קרלסן, אתה לא יכול להפסיק ולתת לגיא לוזון את המושכות. אבל הם הגיעו למסקנה אחרי שנה אחת שהשיטה הזאת לא טובה. לא משנה, אני מסכים איתך ב-100%. אני לא חושב שזה מספיק זמן. לא צריך לוותר על הפונקציה הזאת. טוב, אתה צודק. בדיוק, אז מה, השנייה, אז מה שאני אומר, יש שתי אופציות למכבי חיפה. זה או לבוא ולהגיד, באמת, בוא נמנה כמה שיותר מהר, מנהל מקצועי, ניתן לו את כל הסמכויות. השאלה איך גיא לוזון מקבל את זה. או שעושים את זה ביחד עם גיא לוזון, ומשלבים אותו בקבלת ההחלטות, ומביאים מישהו שבאמת יוכל לעבוד איתו, ולייצר משהו. השאלה, אני מסכים איתך, טוב, שלא צריך לזגזג. אני מסכים איתך, ועם איציק שלא צריך לזגזג, זה רע מאוד לזגזג. אבל השאלה, והיה ולא נמצא, מנהל מקצועי, מסתבר שמנהל מקצועי, אבל שוב כמה, רגע. יש כבר, אבל אנחנו כבר שומעים... לפי מה שאני שמעתי ואני יודע ממקור טוב, שיש פה מנהל מקצועי ספרדי שהתחיל לעבוד, זה מה שאני שמעתי, מאיש בכיר בכדורגל הישראלי שמקורב, אני לא מאמין שהוא עבד עליי, אני אומר לכם את זה, לפני שלושה ימים הוא אמר לי את זה. כן, גם אני שמעתי את זה. וצריך לבוא עוד בעל מקצוע ישראלי שיעבוד לצידו. אז גם וגם וגם? כן. עוד ישראלי. זה עוד פעם סמתוכה, זה גם מנהל מקצועי. לא שום סמתוכה, לא שום. רגע, רגע, אתה אומר מנהל מקצועי ספרדי. לידו איש מקצוע ישראלי. מה הבעיה בזה? רגע, לידם גיא לוזון גם. גיא לוזון הוא מאמן. הוא יקבע את ההרכב. הוא ילך למסיבות עיתונאים. הוא ידבר אחרי משחקים. הוא יקבע את האימונים. הכל השאלה הגדולה. על הנייר הכל יפה. השאלה בפועל, אם גיא לוזון יעמוד בזה. לא יעמוד בזה. אני חושב שהשאלה הגדולה גם היא עכשיו. שאנחנו מדברים ויש מסע ומתן מול אותו ספרדי. עדי, איטלקי או לא... אולי דבר סגור, אנחנו לא יודעים. מי שיבוא עם גיא לוזון, יודע מזה, התייעצו איתו, ודיברו איתו, והוא חלק מכל התהליך הזה. כי אם עושים את זה מאחורי גבו, והנחיתו לו מנהל מקצועי זר, אני מסכים... סליחה, סליחה, גיא לוזון צריך לאשר את זה. עד שזה יתפוצץ. רגע, רגע, לא הבנתי, לא הבנתי. לא לאשר. הוא צריך להסכים או לאשר? להיות חלק מהתהליך. להיות חלק מהתהליך הזה של הבעיה. הוא מאמן תפקידו לאמן. רגע. אבל דולב הוא... לא, לא, תום, אתה תסלח לי. רגע, אם עכשיו... אני אגיד אבל לדעתי. אבל אם עכשיו, נגיד, מחליפים מנהל קבוצה, מנהל אדמיניסטרטיבי, מנכ"ל, המאמן צריך להיות מעורב בזה ולאשר? מנהל אדמיניסטרטיבי. זה לא לאשר. תסתם איתי דוגמה, נו. זה כן, זה כן. מנכ"ל לא. זה כן, כן. מנהל קבוצה כן. אבל מנהל מקצועי כן? מה פתאום? זה מה שאני אומר. מה פתאום? הוא לא יכול לקבוע, הוא לא יכול לקבוע. תסלח לי על השפה, אבל מי שואל אותך? מי שואל בדיוק. אתה תאמן. אני אבדיר, אבל לא אמרתי לאשר. זה בדיוק מה שקרה עם רוני לוי וקרלסן. ברגע שיש לך כבר מאמן, שאתה, אם מכבי חיפה... לכן, תום, זה לא עובד ככה. צריך להעביר ראשית את המנהל המקצועי, והוא מביא מאמן שלו. כן, אבל במקרה הזה, זה מה שקרה. זה בסדר, אז זה מכבי חיפה צריכה להחליט, אבל אם גיא לוזון... אבל תום, גיא לוזון ידע, תום, שנייה, גיא לוזון יודע שמביאים לפה מנהל מקצועי. המנהל המקצועי שמגיע יודע שיש כאן מאמן. זאת אומרת, זה התחבר ביחד, אני לא רואה שום בעיות. אני לא רואה את זה כזלזול לתשובה שגיא לוזון נתן במסיבה אחת או בשתי מסיבות עיתונאים. גיא לוזון התכוון באמת שבסטנדרט
ליאז' הוא עבד תחת מנהל מקצועי, וגם בצ'ארלטון שולמן, בפרמיירשיפ באנגליה, אני חושב שהוא התכוון, אני לא מאמין שגיא לוזון הוא אחד בפה ואחד בלב, אז אני חושב שהוא אומר את האמת שלו, ובלי להתבלבל, ובלי להתפסף, וזה גיא לוזון, ואף אחד לא ייקח לו את זה. טוב, ארוש, אנחנו היום נתחיל עם אוהדים נראה לי, כי יש הרבה הודעות, הרבה לאט של אוהדים לדבר, אנחנו נשמע אותם, אבל... אנחנו גם נספר לכם מהאימון של מכבי חיפה שהיה אימון בוקר וכ-30-40 אוהדים מהקופים הירוקים הגיעו לאימון המסכן לקראת מכבי תל אביב ובמהלך האימון הם ביקשו לדבר עם השחקנים שהגיעו לגדר יחד עם המאמן גיא לוזון והמנהל רפי אוסמו מספרים לנו שהשיחה הייתה מכובדת בגובה העיניים השחקנים הקשיבו לכאב האוהדים שביקשו מחויבות ולתת הכל למען המועדון גם אם הם, אתם יודעים, ומרגישים ככה סוף עונה ועם היכולת היא לא טובה דקל קינן ואלירן עטר דיברו בשם השחקנים ואמרו שהשחקנים מחוברים ואוהבים את המועדון, מחויבים ואוהבים את המועדון, סליחה, מאוד קווים את המצב של המועדון. עודי הקבוצה כמובן לא כללו, והם רק הביאו מסר של מחויבות. בתום השיחה בקשה השחקנים לדבר עם אלירן עטר ואמרו לו שהם אוהבים אותו והם מאחוריו. למה הם הרגישו שצורך דווקא לדבר עם אלירן עטר? כי האתר? זה עושה קולות. אלירן עטר דיבר... הוא רוצה לעזוב לי. לא יודע, אלירן עטר משהו דיבר ראיתי, הוא אמר באחד המקומות, שמה, אני מניח שמה שהוא צוטט זה נכון, אבל הוא צוטט כמי שאומר שהאוהדים של מכבי חיפה תפסו אותי קורבן הבא. הוא לא קורבן. ככה הוא אמר. הוא לא קורבן, אבל היכולת שלו בעונה הזו... הייתה יכולת קטסטרופלית להפקיע פעמים כן, באשקלון. לא, אני חושב שאתה תפריד את זה. יש את אלירן לפני הפציעה ואחרי הפציעה. לא, אני לא, אחרי עזוב. אחרי הפציעה הוא עוד, לא, הוא עוד לא חזר. מה זה, כמה אתה צריך לחכות שהוא בנדו, יחזור אחרי בנדו, הפציעה? בנדו, אני אגיד לך את זה אחרת. ולפני הפציעה מה הוא היה. שמה עוד לא היה. בנדו, קצת יותר טוב. בנדו, אני אגיד לך את זה אחרת. טוב, עזוב, טוב, זה קטסטרופה מה שהיה איתו. בנדו, אני אגיד לך את זה אחרת. ציון 3. יש את אלירן עטר שכשהוא רוצה להיות במכבי חיפה, ויש את אלירן עטר מיום שהוא לא רוצה להיות במכבי חיפה. כן, אבל זה הכל יכולה, אנחנו יודעים ש... אני לא יודע אם זה יודעים של אירן. אני חושב כמוך בדיוק, שהוא לא רוצה, איך שהוא נראה, הוא לא רוצה להיות כאן, הוא לא עושה בכוונה, אבל הוא לא עושה. לא, חס וחלילה בכוונה. אני לא יודע מה הסיבה. אבל שבראש אתה חושב על צבע אחר, על חולצה צהובה, זה לא עובד. אני לא יודע מה הסיבה, אני לא פסיכולוג, אני לא יכול להיכנס לתוך הנפש שלו, אני יכול רק לשפוט מה שאני רואה במגרש. מה שאני רואה במגרש, מאז שהוא הגיע, אחרי הפציעה, לפני הפציעה, מהרגע שהוא נחת פה, אני בטוח שזה לא מה שיאנקל'ה שחר ציפה לראות. הוא זכר את היכולת שלו במכבי תל אביב, בבני יהודה, וזה לא מתקרב לזה. בוא ניקח, בוא נעשה השוואה. בוא נעשה השוואה. בוא ניקח. רגע, טוב, שנייה, טוב. בוא נעשה השוואה. בוא ניקח את עידן ורד בביתר ירושלים, מהיום שהוא עזב, ובוא ניקח את אותו, את אלירן עטר מאז שהוא הגיע. בוא נעשה את ההשוואה, מי נתן יותר מספרים, ומי נתן יכולת יותר טובה. זה לא שאלה. לא, זה כן שאלה. טוב, יש לנו על הקו את... תשובה ברורה. יש לנו על הקו את מקסי, מועד מכבי חיפה מקריית גת. שלום מקסי, צהריים טובים. שלום, שלום, צהריים טובים. שלום, שלום. שלום לכולם. מה שלומך? בואו, אפשר שנייה כאילו, באמת, אבל תקשיבו לי שנייה עד הסוף. אנחנו איתך רגע, מה אתה בלחץ? יאללה, ביקש. תשמעו, בואו לא נחפש אשמים. גיא לוזון הוא מאמן מצוין לחיפה. בינתיים הוא מצוין לחיפה. רגע, סליחה שאני... רגע, אבל שנייה, מקסים, אנחנו פה, אתה יודע, זה מדברים, זה דיאלוג ומונולוג. על סמך מה אתה קובע שהוא טוב לחיפה, או על סמך איזה הישגים שהוא רשם בקריירה שלו? הוא לא הביא, שנייה, הוא לא הביא עדיין הישגים לחיפה, לא שום דבר. לא, גם לא לחיפה, לעצמו, כמאמן, מה איזה הישגים? אז לא זה עצמו, הוא בא לחיפה. אבל אני שואל אותך, הוא... הוא בא לחיפה, לעשות עבודה. רוני לוי בא לחיפה אחרי X הישגים, אלישע לוי רשם בחיפה X הישגים. איזה הישגים יש לגיא לוזון? אז בואו נחכה לעונה הבאה, אוקיי. ואני מבטיח לכם שהוא כן יביא הישגים. יכול להיות? לגבי השחקנים? יכול להיות, זה גם גישה. לא, יש לו הישג, רגע, יש לו הישג אחד. בכל אופן הוא העלה את הקבוצה לפלייאוף העליון, שזה הישג בפני עצמו. אני לא האמנתי שהוא יעשה את זה, צריך להגיד את האמת. כן, זה הישג מעל הכל. לגבי השחקנים צריך להעיף שם חצי מהסגל. חצי מהסגל להעיף אותם. לפחות. אני מניח אתה עדין. אני מניח שהם יפרדו מחצי מהסגל. אני לא עדין. אתה עדין שאתה אומר רק חצי, אני אומר, אני אומר צריך להחליף את כל הסגל. איזה צעירים, איזה צעירים. איזה צעירים, בוא אני אגיד לך מקסימום. חבר'ה, אבל דרור, שנייה, מקסימום שנייה, אל תדאג, אתה איתנו, אנחנו לא נפרדים ממך. תראה, אל תהיה בלחץ. דרור, אתה הרי מבין כדורגל, אתה פה, לא מעט שנים, אתה, באמת, אתה, אני רואה בך אינטליגנט ענק בכדורגל. תודה רבה, תודה רבה. תרשה לי לשאול אותך. שחקן כמו רוי קיאץ, שהוא ילד טוב, והוא מחויב למועדון, יכולת גרועה. זה אחד שאתה חושב שצריך להעיף אותו? הוא יכול לגרוע, הוא לא קשור לשחקן. אבל אתה חושב שזה אחד צריך להעיף אותו? מה, הוא שכח כדורגל? אתה לא חושב שזה אולי שהביטחון שלו בתחתונים... אתה יודע מה, נגעת ברוי קיאץ,
נגעת ברוי קיאט, השניים היחידים שיכולים וצריכים להישאר בהרכב של מכבי חיפה, רוי קיאט שהוא צעיר שאני מאמין בו בתקופה רעה שעוברת עליו, והשוער וחסר ביטחון. כל השאר, כל השאר, כולל הצעירים, שלא יהיו לעולם, רגע, הצעירים, הזרים, והישראלים הוותיקים שכאילו בונים עליהם, אני מדבר על השלישייה הזאת, דמרי, אתר והרמוד שהם כבר סיאם מאחוריהם, קיאט הייתי משאיר, שוער הייתי משאיר, כל השאר מחליף. תודה רבה. הלאה. קיאט זה הבלוף של העונה. של העונה הזאת, נכון. של העונה הזאת, נכון. חבל שהביא אותו. אבל קיאט הוא צעיר. חבל על... באמת. רגע, אז מה עם דמרי? מה עם דמרי שהביא אותו ביותר כסף? להעיף אותו. מה עם דמרי? דמרי שכל יום שני וחמישי נפצע. זהו, להעיף אותם. נו, יפה, לאט לאט, להעיף, להעיף, להעיף. טוב מאוד. טוב, אני... ולהביא שחקנים בני 23, 24, ש... בן כמה רוי קיאט? 30? לא, צעיר, צעיר. צעיר, 24, 3. רוי קיאט הייתה רכישה טובה בתחילת העונה, הוא פשוט מאכזב מאוד. גם מכבי חיפה צריכה לשאול את עצמה למה רוי קיאט לא טוב. אבל אני יכול להגיד לך חד משמעי, שברגע שמכבי חיפה הפאזל יתחבר, רוי קיאט גם יהיה חלק מהפאזל הזה והוא יהיה טוב. זה עניין של ביטחון שהוא בקנטים, ברצפה. אתה ביטחון בתחתונים. זה מגיע אחרי העונה שהוא כמעט לא שיחק. רואי איך קיאט יכול לעשות את הסוויץ' הזה עוד, לעומת אתר ורמוד ודמרי, שכבר מאוחר לדבר. אני חייב להיות פה עורך דין. גם ורמוד יכול. עורך דין של דמרי. שנייה, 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 תראה. רגע, רגע, שנייה. רק דווקא תן לנו שנייה להשלים למקסים, תן לו שנייה. הוא סבן איתנו, הוא מאוד מנומס. כן, מקסים, בבקשה. אני מציע לחיפה שיעשו יותר מדי גיבוש, שיעשו יותר מדי... כאילו שאין להם גיבוש בקבוצה, אין להם גיבוש בקבוצה בכלל, הם לא יוצאים לימי גיבוש, כל אחד יושב בנפרד, הם פשוט רחוקים אחד מהשני, שאין להם גיבוש בקבוצה, אין להם שם שום דבר גיבוש, אין גיבוש. אני רוצה להגיד לך משהו. בכושר חייב להיות שם. עזוב, גיבוש לא גיבוש. בוא נלך לעומר דמרי. כשהחליטו ולפני שהחליטו, יצא לי פה בשידור בפאנל לדבר עם גלעד קצב עם הסוכן שלו, ואני אמרתי לו, לדעתי, הוא לא יפקיע יותר משלושה שערים במכבי חיפה כשהוא הגיע בינואר. הוא כעס, איך אני אומר דבר כזה, אבל אמרתי לו שלדעתי, בגלל שהוא היה פצוע הרבה זמן, לא שחק הרבה זמן, ועוד היה חולה עם מחלת הנשיקה, ייקח לו הרבה הרבה זמן לחזור לעצמו, זה לא דבר קל. אבל מה? בעונה שלאחר מכן, אני בטוח בדמרי, שהוא ייתן את ה-15 גולים של העונה, בעונה הבאה אני מדבר. אני מוכן גם להתערב עם אנשים. אני מסכים איתך. 15 גולים בעונה הבאה, כי ברגע שהוא יעשה את ההכנה שהוא לא עשה, הוא יעשה הכנה, והוא יתאמן טוב, והוא ינוח טוב, והוא יעשה את כל מה שצריך, אתם תראו את עומר דמרי, הוא לא שכח להפקיע שערים. מקסימום. הוא צריך אנרגיות. אתה מגיע מחר לסמי עופר, אתה מגיע ביום שלום משחק, בוא נתחיל מזה. בעזרת השם, כן, אני מגיע כל משחק לסמי עופר. מצוין, בטוב וברע. אני אוהד של מועדון. יפה, יפה, אהבתי. אני אוהב אותם מעל הכל. אהבתי, יופי. ומה האימור שלך ליום ראשון, התוצאה שתהיה? מקווה שלא יפסד. כבר אין לי, אני בא לכל המשחקים, אבל כל פעם אני מאוחזר. כאילו, מאוחזר מהכל. אוקיי. אנחנו מודים לך, מקסים. זה באמת קשה. שבת שלום, תודה רבה מקסים. תודה, שבת שלום לכם. שלום לבר. שלום לכם. שלום לך. שבת שלום, אני שמח. שבת שלום. ככה, אני חייב להגיד שאני שמעתי את השיחה הקודמת. שחקנים שנפצעים, שחקנים בגיל כזה, שחקנים בגיל אחר. אני חושב שבשבע שנים האחרונות עברו פה שחקנים בכל הגילים ומכל הסוגים ושום דבר לא עובד. לדעתי זה הרבה יותר משחקן כזה או אחר, זאת המערכת כמערכת שהיא פשוט חולה, חולה כבר 7 שנים ואם נשים לב טוב, המערכת הזאת חולה מהעונה של אחרי האליפות האחרונה והעונה שלפניה. אתה צודק בר, זה אנחנו כולם אומרים שהבעיה כן, אבל משחקים, למה זה אבל... ככה? זהו, אף אחד לא מוצא את הפתרון, תמצא לי את הבן אדם, כולם אומרים אני יודע מה הבעיה, אני יודע מה הבעיה, אף אחד לא יודע מה הבעיה, תמצא לי את הבן אדם שיכול להגיד, לשים אצבע, אבל נקודה. אני לא רוצה להתאמה מתלהם. הכל מתחיל בראש, הכל מתחיל ביאנקלה. אוקיי, אבל... אם בשנתיים האלה הוא פירק את הקבוצה ושחרר את כל השחקני בית שהובילו פה את הקבוצה, שזה מה שאנחנו אומרים היום של מכבי חיפה אין זהות, בשנתיים האלה השתחררה הזהות של מכבי חיפה, כי בנאדו פרש, ויניב קטן פרש 2 או 3 שנות אחרי, וניר דודוביץ' ורפאלו הלך לבלגיה, וחמד הלך, ומסיללה הלך, וקנן הלך, ותישאר הלך. וגם טוואטחה הלך. גם טוואטחה הלך, אבל זה בעונה האחרונה, אנחנו כבר אז היינו על הפנים. תראה, אני ענה. אלה כל השחקני בית שהיו מזוהים עם המועדון והובילו אותו. תן לי לתת לך תשובה. תראה,
אני לא רוצה לדבר על העונה האחרונה של אלישע לוי פה, שהיא לא הייתה כל כך גרועה. לא לקח כלום, אבל בסדר. נדמה לי הגיע לגמר, אם אני לא טועה, תזכירו לי בעונה האחרונה של אלישע. הגענו לגמר, הגענו לגמר. בטח. זאת אומרת, אלישע הביא הישגים, הוא הגיע פעמיים לגמר והפסיד, לקח שתי אליפויות, אחד גזלו לו... הלו, בעיה, מה אני טעים לאלישע לוי קצת? אוקיי, תראה. בשש שנים האחרונות, תאמין לי, אני זיהיתי את הבעיה ישר בהתחלה ואמרתי אותה ליאנקלה, וגם לאוזי, ושניהם לא דיברו איתי שש שנים, כי אמרתי להם דבר מאוד מאוד קשה, ואני לא אחזור על זה ברדיו. לא, תגיד מה אמרת, שהיא נדע, אמרתי שמכבי חיפה חולה במחלה ממארת. זה מה שאמרתי, וכולם שמעו את זה וכולם מתים לזה. תראה, אתה בונה שיטת משחק וסגנון משחק על פי הסגל שלך. עכשיו, אם יש לך סגל איכותי, זה לא משנה איך תשחק. יש לך שחקנים איכותיים, אתה תביא את התוצאות בכל מה שאתה עושה. יש שתי אפשרויות, רק אני רוצה לקרוא אותך, לא, או שיש לך שיטת משחק ואתה מתאים את השחקנים שאתה רוצה. זה מה שאני אומר, אתה בונה, אתה בונה קבוצה לפי השיטה שאתה רוצה לשחק. אתה בונה את השיטה והסגנון לפי סגל השחקנים שיש לך. אבל ברגע שיש לך איכות בסגל, דוגמה, הפועל באר שבע, לא משנה באיזה שיטה, צריך עם שלושה בלמים, צריך 4-5-1, 4-2-3-1, ב-4-3-3, בכל שיטה שתשחק, יש לך את האיכות המנטלית, יש לך את האיכות הפיזית, יש לך את האיכות המקצועית, אתה תביא את התוצאות, אתה תנצח את רוב המשחקים בליגה. לצערי הרב, אף מאמן כאן בשש שנים, לא הפנים שמכבי חיפה הגדולה, אין איכות במכבי חיפה, חברים. לא, אין אף שחקן. השאלה אבל למה, איציק, את זה אנחנו מבינים. למה במאה מיליון תקציב? רגע, אתה אומר שאין איכות בתקציב, אתה לא חושב שאתה אומר את זה בדיעבד? תחילת השנה אתה אמרת, איציק, שהסגל איכותי. אני אזכיר לך, אתה אמרת. לא איכותי, הסגל טוב אמרתי. אבל, רגע, אני אסביר לך. 100 מיליון, למה הוא לא איכותי? היום אנחנו יודעים שהוא לא איכותי. אתה יודע את זה? אתה חשב לבד. אני חושב שזה בסביבות 100 מיליון. אני יכול להגיד לך משהו מוחלט, הסגל של מכבי חיפה יותר יקר מהסגל של הפועל באר שבע שדיברת עליו. תן לי לתת לך כסף. תן לי חוץ, זה שקנו בהרבה כסף זה לא אומר שהביאו במיליארד דולר. אני לא אומר שזה אומר, אני אומר שאתם חכמים קצת בדיעבד. לא, ממש לא, כי אני אומר את זה שש שנים. בתחילת השנה, הסגל היה חושב. תן לי להשלים. רגע, אחרי זה תחרד. נו לבר מסכן. תקשיב, בוא אני רוצה להגיד לך משהו. כשאני מדבר על איכות, אני מדבר על שחקנים ברמה גבוהה כמו שהיו פה לפני הרבה שנים. הגיעו לפה שחקנים בהרבה כסף, חתולים בסק, בכמויות, זה לא איכות, זה בכסף, אולי זה איכות, אבל על המגרש מקצועית זה גרוע מאוד. עכשיו, מה קורה פה? כשאין לך שחקנים איכותיים, כאן מגיע לפה מאמן כדורגל, עם הידע שלו, עם האיכויות שלו כמאמן, מה אתה מביא לתוך הקבוצה ממה שיש בך? אז זה בדיוק מה שאני אומר, איציק, זו הנקודה. חוץ מרוני לוי בחודשיים האחרונים, של שנה שעברה, ולקח גביע בגלל זה. אני יכול לענות לך, איציק, זה קשור גם למה שהאוהד אמר. כל מה שאתה אומר זה נכון, אבל לבוא ולהגיד, בסוף כל שנה אין לנו איכות, בוא נחליט. לא בסוף שנה, תום. זה גם לא הפתרון. לא, מה, אנחנו לקראת סוף שנה, אנחנו מקום שישי. אני אומר את זה אבל כל הזמן. דיברנו... אבל אני שוב אומר, כל שנה אנחנו נביא את השחקנים, אז עכשיו עוד פעם מכבי חיפה. כי המאמנים לא מספיק טובים, אתה לא מבין מה אני אומר לך. נכון. כי המאמנים לא מספיק איכותיים. אבל הנה, אבל איציק, זה מה שאני רוצה להוביל אותך. כי הכי קל לבוא בסוף שנה אחרי האכזבה ולהגיד, הסגל לא מספיק איכותי. אני חושב שהנקודה העמוקה יותר, בגלל שזה כבר שש שנים, וכמו שהאוהד אמר, עברו פה שחקנים טובים, ויאנקלה פתח את הכיס, אי אפשר להגיד, יש גם בעיה בתוך המועדון עמוקה, האוהד אמר שזה בראש, ביאנקלה, אני לא שם בשביל לדעת, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שהמאמנים לא מספיק משפיעים על הסגל הזה, לא מספיק מוציאים מהם את הפוטנציאל. מכבי חיפה צריכה לשאול עצמה, למה שחקנים טובים שהגיעו בשנתיים שלוש האחרונות לא מצליחים להגיע? רגע, בלעדו. זה תשובה. איציק, רגע. תרשום לך על דף, תרשום לך. שנייה אחת, אני רוצה לצרף לשיחה את... את חברי לאולפן מחר, 5 שעות של מאבקי הישרדות, ברקוביץ', צהריים טובים. צהריים טובים. אז דיברנו מקודם, יאל ברקוביץ' על הקו כמובן, דיברנו מקודם על דמרי, ואמר איציק שבשנה הבאה דמרי לדעתו שווה 15 שערים. וזה זרק אותי אחורה, עשה לי דז'וו לשבוע שעבר לשידור שלנו, שגם אני ואתה דיברנו בשבת שכדורגל על דמרי, ואתה אמרת לי משהו אחד לגבי דמרי, שאם יקרה, הוא חוזר להיות שחקן ענק. קודם כל, דמרי בבסיס שלו הוא החלוץ הכי טוב בארץ. אנחנו רק שוכחים, אתה יודע, יש לנו זיכרון קצר, אבל אנחנו שוכחים שעד לפני שנתיים הוא היה החלוץ המוביל של נבחרת ישראל. והוא עשה שם שני קמפיינים נהדרים. אני לא זוכר כמה גולים, אבל הוא הזכיר הרבה שערים במדעי הנבחרת, והיה חלוץ מספר אחת בישראל. אבל אני טועה,
וזה דבר בדוק לאורך כל הקריירה עם כל השחקנים, ששחקן שהוא לא פיט, שהוא לא בקו הבריאות מבחינה פיזית, לא יכול להיות אותו שחקן כמו שהוא פיט. דמרי הגיע למכבי חיפה עם 5-6 קילו מיותרים. אם אני מנהל מקצועי במכבי חיפה, הוא לא חוזר לשחק עד שהוא לא מוריד את 5-6 קילו האלה. זאת אומרת, מהיום עד תחילת שנה הבאה, קודם כל הוא לא יוצא לפגרה, זה דבר ראשון. דבר שני, הוא תחת פיקוח של הצוות הרפואי והצוות הפיזיולוגי של מכבי חיפה עם המאמן כושר, והוא צריך להגיע ליום הראשון של האימונים 5-6 קילו יותר, שהוא נכון. פיט לחלוטין. ואם כל זה יקרה, דמרי, אז החלוץ הכי טוב בארץ. נכון. אם זה יקרה, הוא יכול להיות שווה 15-20. אייל, אבל אתה לוקח בחשבון, זה דרור מדבר, שעברה שנה מאז שדמרי, שנה או קצת יותר מאז שדמרי שיחק, הוא כמעט לא שיחק בשנה האחרונה. היו עוד חלוצים, קרו כמה דברים שאולי גרמו לירידה ביכולת שלו, חוץ מה-X קילוגרמים. חוץ מה-X קילוגרמים. עזוב, גם לפני שנתיים שלוש, עדן בן בסט, היה החלוץ המוביל של נבחרת ישראל. לא, אתה רמה, דרור. הוא ותומר חמד הובילו את הקמפיין בזמנו. הוא ותומר חמד, אני זוכר, הובילו את הקמפיין של הנבחרת. נגד פורטוגל, נתנו הצגה. עדן בן בסט שיחק על הקו. הוא היה חלוץ על הקו. בסדר, שניהם היו חלוצים. הוא היה חלוץ על הקו, והוא לא היה סקורר כמו דמרי. דמרי, שהוא פיט, הוא שווה 20 גולים בעונה. הוא שחקן נהדר, אבל הוא לא יכול להגיע לרמות האלה. שיסלח לי על הביטוי, הוא נראה היום שמן. אני דיברתי איתו בטעות, פגשתי אותו, דיברתי איתו בטלפון, לא זוכר בדיוק מה זה היה. אמרתי לו, עומר, אתה חייב לרדת 5-6 קילו. הוא מודע לזה? אתה לא יכול לשחק כדורגל. הסיבוב זה לא אותו סיבוב. הספרינט זה לא אותו ספרינט. היציאה מהמקום, לא יציאה מהמקום. זה לא הולך. הרי מה המיוחד אצל עומר דמרי? המהירות והזריזות שהייתה לו. הוא איבד את זה. וברגע שהוא איבד את זה, זה כמו שתגיד עליי, איבדתי את הסיבוב ואת הפס. בלי זה מה אתה? אבל חבר'ה, אחרי כל מה שאייל אומר, זה מחזיר אותנו לאותה נקודה. רגע, בר, שניונת אחת, נחזור לך, בסדר, אני פשוט רוצה להספיק עם אייל עוד משהו אחד, לפי שאנחנו ניפרד ממנו. אוקיי. אז קודם כל, אייל, רק, אתה לא תומך חלילה בלהיפרד בדמרי, אתה תומך בלעבוד איתו צמוד כל הקיץ, ולהביא אותו. אני טוען שהוא צריך מהיום עד תחילת, עד מחזור הראשון, להיות בפיקוח. יפה. זה מה שאני טוען. אז אני מקווה שבמכבי חיפה יש את האנשים שעובדים על זה, וכבר מסתמים, מקשיב. בטוח שיש את האנשים, צריכים לקחת את הבחור ולהסביר לו, שהוא לא חופרי כדורגל בלי זה. טוב, לפני שנחזור למכבי חיפה, אנחנו מחר בשעה 19:00 עם 4 משחקים במקביל, מתח ענק מחר בפלייאוף התחתון בליגת העל. כאשר הפועל תל אביב תפגוש את הפועל אשקלון לקרב די ישיר על הישארות בליגה, כשברקע גם הפועל קריית שמונה עם הפועל כפר סבא, שגם לה יש פקטור במאבקי הישארות, הפועל חיפה עם בני יהודה שעוד יכולה להסתבך, ואשדוד עם רעננה, שם כבר הסיפור סגור. מה אתה צופה לנו מחר בשבע בערב במשחקים האלה? אני, בניגוד לכולם, לא קורא עתידות. אני אחכה למחר, מה יש לצפות? אתה בא ליהנות, מה שיהיה... הימור, אייל. אני, לא, רמה של כדורגל לא נראה, כי המתח הורג את הרמה. אז בוא נראה מה יהיה. ההימור שלי, מלפני כמה חודשים, זה שכפר סבא ואשקלון יורדים. אבל בוא נראה מחר. אוקיי. נחכה מחר, נראה, אנחנו נפגשים מחר בשעה 6. יהיה לכם שבוע טוב. מחר בשש, אל תשכח את העוגות. ברור. תודה רבה, ביי, ברקוביץ'. כן, בר, מה רצית להגיב לדברים שהוא אמר? רציתי להגיד שזה שוב מחזיר אותנו לעניין שהמערכת כמערכת לא מספיק טובה והצוות המקצועי של חיפה לא מספיק טוב, כי שחקנים שמגיעים לפה מתעייפים דקה 60 ושחקנים שמגיעים לפה משחקים משחק כמו השנה, משחקים משחק אחד בשבוע, אין להם לא גביע, לא אירופה, לא כלום, ועדיין נפצעים הכי הרבה בליגה. אז זה מפתיע שעומר דמרי משחק עם 5-6 קילו עודפים, אותי לא. אני לא יודע מה זה, אני יכול להשלים? ידוע את זה גם. תקשיב, טוב, בר, בקשר לעניין הזה, איפה ינקלה נכנס כאן בתמונה שמאשימים את הראש, את ינקלה? אני לא אשכח את השיחה שלי עם סטנויביץ' שהיה כאן ושהלך מפה, נדמה לי היינו מקום רביעי, ושיחקנו כדורגל לא גרוע, אבל לא רע, ובכל אופן הוא קם והלך ואמר שהוא לא יכול לשנות. ושאלתי אותו, למה אתה משחק פה כדורגל סוחף, אתה מתקיף עם השוטרים ועם הסדרנים ועם כל מי שיש פה? אז הוא אומר, תראה, אני עובד במכבי חיפה. יש כאן בעל הבית שקוראים לו ינקלה שחר. ואלה המילים שהוא אמר ליד דודו בזק, הוא אמר לי את זה.
דודו שמע את זה כי הייתי איתו ביחד. הוא אמר לי, אני, האג'נדה של הבעל הבית פה זה כדורגל סוחף, כדורגל התקפי, כדורגל יצירתי, ואני לא יכול לבוא לשחק 10 איש מאחורי הכדור. במיוחד שבאים לפה 25 איש, וגם שבמיוחד באים על 25 אלף צופים, ובמיוחד שגם במשחקי החוץ באים כל כך הרבה. אז זה מה שהבוס רוצה, וזה מה שאני רוצה. מקובל. אז אם הבוס רוצה כדורגל סוחף כזה, ואין לו את האיכות לזה, אז כאן מתחילה הבעיה. נכון, אתה צריך להתאים את האיכות. כאן מתחילה הבעיה. האיכות של הצוות המקצועי. אוקיי. גם, דיברתי על זה גם. תראה, אתה מתאים, אמרת שצריך להתאים את שיטת... גם על הצוות דיברתי. אתה אמרת שצריך להתאים את שיטת המשחק לחומר השחקנים שיש לך. אני אומר הפוך. אתה יש לך שיטת משחק, סגנון משחק שאתה רץ איתם לאורך שנים. תביא את השחקנים שמתאימים לסגנון הזה, כמו, קח לדוגמה, בוא ניקח את הכי גדולה, את ברצלונה, שיביאו אותה, יש לה את השיטה כל החיים, אותו סגנון. שני מאמנים, אני חייב להגיד לך. הם מביאים את השחקנים שמתאימים להם. טום בנאדו, ואני... אריק זה אח שלו כמובן. נסתם. אני ואריק... טוב, אתה אח של אריק? כן, היינו מדברים הרבה על כדורגל. לא מאמין. כשאריק הגיע למכבי חיפה, טום עוד לא היה פרשן כדורגל. ואני ואריק היינו מדברים המון על כדורגל, ואריק הבין את זה שהוא חייב לשנות פאזה. רגע, שאריק הגיע כשחקן. שאריק לא הגיע כמאמן, במקום הוא ונתן. אז טום התחיל את עונתו הראשונה. אוקיי, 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 סליחה. אמר, אריק הבין וקלט, אני לא רוצה להגיד, אני אמרתי חס וחלילה, כן, שלא ישמע. אריק הבין שהוא חייב לשנות קמפאזה, שאם הוא ישחק בצורה פראית ומופקרת בהתקפה, ויפרקו אותו בהגנה, כן, אבל יש הוא הלך רגע וסידר את הקבוצה טקטית בצורה מרשימה וזכה במקום שני. היחיד שעשה את זה השני זה רוני לוי, רק בחודשיים האחרונים של הפלייאוף. טוב, אוקיי. נכון, נכון, אתה צודק ב-100%, איציק, אבל יש גם פערים גדולים בין הסגל שנבנה השנה לאותו סגל שהיה לאריק, צריך להגיד את האמת, גם מבחינה כספית, גם מבחינת עומק הסגל. השנה נבנה סגל שהיה חייב לצמצם את הפערים מהפועל באר שבע ומכבי תל אביב. סגל של מקום אחד עד שלוש. מינימום מקום שלישי. וצוות מקצועי באיכות ירידה. צריך להגיד את האמת, היום אנחנו חכמים בדיעבד. לא, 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 למה? לכל אחד יש בעיה מעבר לאיכות השחקנים, שכל מה שאני שומע, כל הפרשנים, אין איכות, אין איכות. להחליף את כל הקבוצה, חבר'ה. בוא נשמור על פרופורציות. שמעת מה שג'ורדי אמר היום? שמעת מה שג'ורדי אמר היום? ג'ורדי קורא אמר שאם לא יגיעו שלושה זרים ברבה גבוהה למכבי תל אביב, אין להם על חפש. אבל הם מדברים על אליפות, אנחנו לא רצינו על אליפות השנה. אני פחות אמרתי שאין סיכוי. אנחנו דיברנו על צמצום הפערים. על 10 נקודות, 12 נקודות ממקום ראשון. תום, אנחנו 33 נקודות ממקום ראשון. אתה אומר שאנחנו חכמים בדיעבד, שבתחילת העונה ראינו כולם קבוצה פנטסטית. אז אתה יודע מה? עדיף גם להיות חכמים בדיעבד מאשר להיות טיפשים בכלל. אחרי שנה אני רואה, אני אומר, זה לא שווה, זה לא שווה, זה לא שווה. הגעתי למסקנה אחרי שנה, זרוק את מי שלא שווה, זה הדעה שלי. מה שאני מנסה להגיד, שיש בעיה יותר עמוקה, ובזה אני מזדהה עם האוהד, מעבר... יש גם, זה גם, זה גם. חברים, יש בעיה במועדות. אנחנו לא, אין דרך אגב, איציק, אין דרך אגב, די, אין. 36 נקודות הפרש מבאר שבע, לא 33. אוקיי. סליחה, סליחה, איציק, אני מתנצל. כולם סולחים לך, ועכשיו לפינה שאני אחיו בתוכנית. הפינה שאיציק אחיו בתוכנית. לא תשלח. איך תיקח? רגע, רק נגיד לבר שתנו על הקו שבת שלום ותודה רבה לך, בר. שבת שלום חברים, שבת שלום. ביי ביי, להתראות. ביי ביי. אנחנו, שכחתי שהוא זה על הקו, הדיון פה הלך והעמיק. שלום לטל ארוש. תודה רבה לכולם. מה שלומך? פנטסטי, מה שלומכם? איך הזגוגיות? בסדר גמור, עדיין שלמות ועוד מעט יש חדשות. ואחד בסולומון. איי, הצגה חסרת תקדים. הלכת על אחד, איקס או שתיים? אחד גדול. אוקיי. אחד פיקס, כמו שדרור אומר. פינת ווינר ראשונה להיום, דבר אלינו. אז אנחנו בפלייאוף התחתון בפינת הווינר הראשונה שלנו להיום. במשחק הראשון, המשחק של המחזור הזה, הפועל תל אביב מארחת את הפועל אשקלון. יחס הניצחון של הפועל תל אביב הוא פי 1.60, היחס לתיקו במשחק הזה הוא 3 בדיוק, והיחס לניצחון אשקלוני פי 4.60. נתחיל איתך, דולב, לא היית פה הרבה זמן. אני הולך על... האמת, אני עוד משבוע שעבר, היה לי כל הזמן בראש איקס, כי זה משחק כזה של מלחמה והרבה אגרסיביות, אבל אני הולך על אחת, על פועל תל אביב. נראה לי תעשה את מה שהיא צריכה לעשות, אחת. דרור? גם אני מסכים עם דולב, הולך על הפועל תל אביב, למרות ששתי הקבוצות שצריכות ניצחון, קשה להם מאוד להשיג אותם. אז בסוף פורטקו, כן. וזה, אבל דווקא בגלל עם הרוח הגבית של כל הקהל הענק שיהיה הפועל תל אביב, ועם כוח האנרציה והמסורת, תנצח בסוף איזה 1-0 קטן כזה, ו... גם דרור אומר אחת. איציק הולכים בשומר? 1-0 קטן, אייל בשומר מפקיע. וואה, זה אקסטרה, זה... ובנאדו? 1-0 גדול, אני מאמין ניצחון דווקא 2-3-0 של הפועל תל אביב. אוקיי, אז כולם הולכים עם הפועל תל אביב. טוב, תפסיק להתפרע.
ותום בנאדו מתפרע. מכאן אנחנו עוברים לקריית שמונה. קריית שמונה מארחת את הפועל כפר סבא, שעדיין נשאר לה סיכוי תיאורטי להישאר בליגת העל. יחס לניצחון של קריית שמונה הוא פי 2.40, היחס לתיקו במשחק הזה פי 3.10, והיחס לניצחון של כפר סבא פי 2.15. שניצחה לפני חודש וחצי 2. אתם זוכרים איך מכבי חיפה נכנסה לפלייאוף העליון? נכון. בזכות הניצחון של כפר סבא בקריית שמונה. בואו אני אגיד לכם הפתעה, קריית שמונה מנצחת. כי הפועל כפר סבא זה יותר חשוב להם.